ערב טוב קרן, כאן מאקו, ערב טוב. מה אתה עושה הערב באקו? אנחנו חונכים עוד מעט מרכז טניס לילדים ונוער שישרת את אקו ואת כל אזור הגליל המערבי, שאיי-די-בי שותפה בהקמתו. הפעילות שלך? ביחד עם אחרים. הפעילות שלך מבורכת, אבל יכול להיות שבאופן הזה נוח למדינה להתנער מהאחריות שלה לפריפריה ולסיוע לקהילה? לחלוטין לא, וזה לא קשור, והמדינה צריכה לעשות יותר, אבל המדינה גם עושה, ובמקרים רבים אנחנו גם עובדים לצידה של המדינה. יכול להיות שאפשר לצמצם למשל פערים חברתיים על ידי הקטנת שכר הבכירים? הדבר שאמרת הוא כל כך זעום, שכר הבכירים לעומת פערים חברתיים, שאין קשר בין הדברים. אני חושב שיש מספר סיבות שאפשר לנתח אותן, ואני לא בטוח שאת רוצה בזה כעת, אני יכול לנתח לך את זה. יש מספר סיבות לכך ששכר הבכירים עלה לגבהים ולסכומים בעיניי מופרזים. אני גם לא הסתרתי את זה ואמרתי את זה מספר פעמים. אסור בעיניי לטפל בנושא הזה בדרך של חקיקה. ובכלל, בעיתות המשבר האלה צריך להיזהר שהרגולציה הגבוהה יותר, שלעיתים רבות היא מוצדקת, צריך לשמר שהיא לא תיגרר לאזורים פופוליסטיים, וצריך לתת לחברות את היכולת גם לתחר ביניהן על מנהלים ולרכוש מנהלים טובים. לניהול הטוב יש קריטיות רבה מאוד בהתנהלותה ובהצלחתה של כל חברה וחברה. ראש הממשלה התבטא לאחרונה על הצורך להקטין את הריכוזיות במשק והתכוון בין היתר אליך. יכול להיות שצברת כוח רב מדי שמשפיע לרעה על התחרות במשק? אני לא שמעתי את ראש הממשלה מזכיר את השם שלי, אבל זה בהחלט מחמיא לי. אני חושב שהריכוזיות בישראל לא עולה אלא יורדת. אתם משתמשים, אוהבים להשתמש במונח הזה משפחות, שאני סולד ממנו, כי לא מדובר במשפחות, מדובר באנשי עסקים. ואם דובר לפני כמה שנים בשבעה אנשי עסקים, 9, 11, 13, תמיד זה מספרים פרדים כאלה, היום מדברים על 20, ואני רוצה להזכיר שאנחנו, כל כולנו, אנחנו נמצאים בגודל של עיר בינונית בסין, ולא ניתן לחשוב או לרצות שיהיו כאן מאות אנשי עסקים שכולם חזקים וכולם משפיעים וכולם מצליחים. אנחנו יודעים שוב לגל ירידות בבורסות העולם, איך המשבר באירופה ישפיע עלינו כאן בישראל? המשבר באירופה הוא משבר קשה, שהוא חלק מאותו משבר ענק שפוקד את העולם, ושבעיניי כל כולו בסופו של דבר הוא מבטא מעבר של כוח, של עושר, של השפעה מן המערב למזרח. ארצות הברית מגלה חוסן מאוד גבוה, שמאוד משמח אותי, ולעומת זה מדינות אירופה הן חלשות, חלק מהן קרובות למצב של קריסה, ואני מקווה שלא ייתנו להן לקרוס. דבר שהוא בעצם תהליך היסטורי שנובע מהפינוק הגדול של האירופאים. אני חושב שהם מפונקים, אני חושב שהם ברבות מהמדינות האלה לא עובדים מספיק, לא במספר שעות העבודה השבועיות, ויוצאים לפנסיה בגיל מוקדם מדי, כך ומצד שני האוכלוסייה הולכת ומזדקנת, אז מעט שעות עבודה צריכה לסבול ולתמוך ולסייע לאנשים שלא עובדים זמן רב מדי. נוחי דנקנר, תודה רבה לך. תודה רבה לך קרן, וערב טוב.